תוכנית AI לאומית היא בעצם תוכנית שהמטרה שלה היא להאיץ את תחום ה-AI בישראל. היא מתחלקת לשני חלקים, תחום ה-NLP ותחום ה-HPC, ובעצם מחשב על ה-HPC הוא המחשב הראשון בארץ שמטרתו להביא יכולות מתקדמות גם לאקדמיה, גם לסטארט-אפים וגם לתחום הביטחון, במטרה להאיץ את תחום ה-AI ומחקרים שיביאו אימפקט לאומי מאוד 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 חזק. היכולות המבצעיות ש-AI יביא לצבא עם גדילת המידע ועם מורכבות הבעיות, תביא לשיפור דרמי. ביכולות המבצעיות של צה"ל, ואנחנו הולכים בדרך מאוד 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 מתקדמת ומואצת לעבר העתיד הזה. הכנס הזה הוא חלק מסדרת כנסי IT 4 IDF שאנחנו מקיים כבר משנת 2009. זה הכנס ה-36 במספר בסדרה הזאת, כנסים שאנחנו עושים בשיתוף פעולה של אנשים ומחשבים ועמותה להנצחת חללי חיל הקשר והתקשוב. בכנס הזה אנחנו ניגע בעולמות ה-AI, הבינה המלאכותית, ליישומים. צבאיים וביטחוניים. אנחנו ניגע גם בהיבטים מבצעיים שקשורים לשימוש ב-AI בשדה הקרב, לצד שימושים בעולמות המערכות תומכות הלחימה, במשרד או בשגרת הפעילות של מערכות הביטחון. אנחנו נציג גם יישומים ופתרונות בעולמות ה-AI, ולצד זה נדבר גם על הסיכונים, על הבעיות, על בעיות אתיות של שימוש ב-AI, כמו למשל, האם מערכת ה-AI היא כזאת שיכולה לקבל החלטה על ירי אל מול מטרה, אל מול החלטה של מפקדים. צה"ל ומערכת הביטחון בכלל מאמצים ומיישמים טכנולוגיות AI מתוך הבנה ש-AI הוא תחום שפורץ דרך, מוביל וכנראה ישפיע בצורה מאוד משמעותית על שדה הקרב העתידי.